את הולכת למסיבה בגן? מסיבה? ככה מקבלים את אמא. בואי. בואי. שבי, שבי. שבי, יופי. מה? בואי. נלך לגן? רוצה ללכת לשירה? מה? מה את רוצה? על הידיים. לקחת אותך על הידיים? תדברי. היום תותי סגלגולית. היום תותי סגלגולית. לא הלך לך עם אבא עד אליי? מה זה, כפתור? כפתור. יאללה, בואו נלך. קניתי לשיעור מתנה. תות. תות, שלום תות. ושלום לאייל. שלום לאייל. וגם לי מגיע שלום, אז לי קוראים סיוון. שלום לך. רק תגידי לי איך קוראים לה. אני נחש, שושנה. לא? שלום לשושנה. עכשיו אני רוצה להזמין את כל ההורים להושיב את הילדים על המרחב. בוא נשאיר את זה לצפרדיה. כשאני אגיד קפיצה קפיצה, אתם תקפיצו אותם הכי גבוה שאתם יכולים. מוכנים? הכי גבוה שאתם יכולים. קווה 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 קווה, צפרדע ירוקה, קפצה קפצה קפיצה גדולה ונתנה לי נשיקה וחיבוק מצוין. אז בואו תראו מי בא לבקר אותנו בגן. מי זה יכול להיות? זוג חברים מצחיקים מאוד מאוד שרוצים לשיר על השיר. מי זה עוד? טיפ טיפ גם הגן שלנו. מה זה? חיפושית, נכון. חיפושית? חיפושית שלי רע. משהו אחר, זה לא משהו לומר. שלום. חיפושית לי קטנה, אוי כמה היא מסכנה, היא כל כך רוצה לברוח, אבל הלילה כבר, איפה היא? על הראש, על הבטן, על הרגליים, ליד האוזניים, מדגדגת ומסתתרת. ובואו נראה מי עוד בא לבקר, חבר אחר. בץ. נכון, הוא מאוד דומה לבץ. צריך לזור. זוכה לה... לבלולו. תקראו להם פפאי, תרחי. אולי בוא. חיפושית וחילזון נפגשו על עד אחד. שלום לחיפושית קטנה. שלום שלום חילזון. חיפושית וחילזון משוחחים על עד אחד. אולי תעזרו לי לשיר, אתם מכירים את השיר. השפן הקטן
שכח לסגור הדלת, הצטנן המסכן וקיבל נזלת. לה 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 הופ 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 נעלה למעלה וניפול. מה זה בא? את תפלי, את לא תפלי. מה? סיפור מכירים לי בעל פה. אני בדיוק כותבת עכשיו עבודה סמינריונית על... הנה, שמה, יש למטה בלונים, נועם. אני הולך להתארגן על בלון. צועד לבד לבד, מאחורייך אמא, צועק גמדון, בשקט שקט צועד ילדי יסון, הולך ענק, ואימא כשתמצא אותו, כשתמצא אותו תיתן חיבוק חזק, ונשיקות ודגדוגים. מצוין. מאחורי הדף של אבא צועד לבד לבד, מאחוריך אבא הולך לו גמדון, בשקט שקט הוא צועד גדול, מאחורי הדף של אבא הולך ענק